שלום ערב טוב, נטלי האלופה, היינו כאן בארבע שעות שקיבלנו מלא טיפים למחירות, היא באמת אישה שפתחה לנו את הראש, ומחר אנחנו חוזרים באמת למוקד עם המון טיפים והמון עצות חכמות ממנה, ממש תודה רבה, נהננו. אנחנו הגענו כאן לסמינר מחירות ונטלי ממש פתחה לנו את הראש, יש לה הרבה טיפים לתת, הרבה ידע, הרבה כלים. אני ממליצה לכל אחד שרוצה קצת להשתדרג, להגיע לסדנה כזו. זה ממש מעשיר את הידע. תודה נטלי.